לילה טוב מאוד, אך היום ה-21 בדצמבר, שזהו היום הכי קצר בשנה. אז טוב שהייתם איתנו, תודה רבה ולילה טוב מאוד. סתם, נראה לכם, מה פתאום? אם זה היה היום הכי קצר בשנה, אז זהו גם הלילה הכי ארוך בשנה, וזה אומר שיהיה לנו לילה מלא מלא זמן יחד. אתם רואים, בכל דבר יש תמיד נקודה טובה. לילה טוב מאוד, הערב תתארח איתנו כאן, הזמרת היוצרת ואשת החיל, ריקה רזאל, וגם הסטנדאפיסטית, נויה מנדל תהיה איתנו, ועוד המון הפתעות. אבל אתמול טעינו אם יש בעולם מדען שיכול לרקוח תרכובת משני המרכיבים האלה, והנה תראו, אין ייאוש בעולם כלל, מסתמן שיש פשרה בין שני המרכיבים האלה, נכון? כן, הסכמות. כחול לבן והליכוד הסכימו לדחות את ההסכמות. בשלב הבא הם ישהו את ההשיות, ואף יחליטו במשותף על מועד סופי שבו יחליטו על ההחלטות. ומי שהבין את מה שאמרתי כרגע, כל הכבוד לו, סחטן. הוא יכול להתמנות לשר בממשלה. נראה שיש עוד מקום, או שאולי הוא מהאקדמיה ללשון, אגב, אם הוא הבין. הנה מחקר שבאמת רלוונטי לחיינו, אך הפעם הוא מוצא לבחירת הקהל, כן. זה מוצא לכם, חברים יקרים, מה תהיה מילת השנה? בידוד? תסמינים או מטוש? לנו במערכת יש עוד כמה הצעות, למשל, בינג', חטיפים, וספה כזאת שלא מרימים ממנה את החלק הזה שיושבים עליו. כאילו, מה עם זום אגב, אה? או לא עולה לי, הלינק לא עובד, שומעים אותי? זה על מיוט. התחברתי? מצוין. גם אופציות למילים נוספות. והנה דבר מרגש מאוד, שימו לב, כוכבי הלכת הללו, שבתמונה, שבתאי וצדק, וכוכב נוסף, שאני לא רואה אותו מפה, הם הולכים להתאחד בשבוע הבא, להיות כולם בשורה אחת, כן. להיות כאילו שורה אחת עם כדור הארץ, מין טור כזה מחובר. יאו, עם כל הכוכבים סוף סוף בשורה, זה הזמן לסלפי. חייבים לתפוס את הרגע הנדיר הזה. זה נורא חמוד כשמאדים מסמיק, או לא יודע, מדובה גדולה, רק שלא תסתיר להם, ומי יצלם? נפטון? יופיטר? יופיטר אותי. לא חשוב. ומה אם יגידו צ'יז או אולי בידוד? תלוי מה האקדמיה תחליט, שהיא מילת השנה. אנחנו עוד נדע. ולא רק אנחנו מתרגשים מהאירוע, כנראה שגם במחוזות הרחוקים יותר, מתרגשים מאוד. אותות רדיו מהחלל נבדקים ממש ברגעים אלה. כן, זה אותות מיוחדים כאלה, מקורם בחלל. חוקרי החלל זיהו בחודשים האחרונים גלי רדיו שמקורם ככל הנראה בכוכב פרוקסימה קנטאורי, שמרחקו 4.22 שנות אור מהשמש. למה צריך את כל המידע הזה? אבל לא נורא. וואו, כאילו לא שהיה לי מושג שבחלליות יש טרנזיסטורים, כאילו מעניין איזה רשת אתם שומעים שם באותות האלה מהחלל, אותות הרדיו. אולי רשת, מורשת הגלקסיה, אולי גלגלץ, אולי 95 FM, או אמצע הדרך. עומס חריג בשביל החלב, לבאים ממחלף קסיופיה, נא לטוס בדרכים חלופיות. איתי, לא, איתי, אוקיי, סליחה, איתי מאורנוס. הוא תזמן, הוא קצת איתי, הוא תזמן 45 שנות אור בדרך לחגורת שבתאי. זהו, זה כאילו היה. אוקיי, ואנחנו בכדור הארץ, אצלנו תופעה מטרידה, עם פתרון יצירתי שכבר מגיע, שימו לב. נחשי ענק התרבו בפלורידה, והמדענים בוחנים אם ניתן לאכול אותם כדי לעודד ציד. אמיתי? נשמע מעולה, ככה פותרים בעיות, צדים אותם ואז אוכלים. כל כך פשוט, 2020 התחילה עם עטלף ברוטב סיצ'ואן, 2021 תהיה יותר בסימן פיתון בורמזי בבורגר כפול. אחרי זה מתפלאים שהמוטציה הבריטית באה לאכול אותנו. אך, ועד שהמוטציה המרשעת תגיע אלינו, לא נותר לנו אלא להיות ביחד, להישאר באחדות ובשלום איש עם רעהו, ולדבר על מוזיקה, על משפחה, ולפגוש את ריקה רזאל, שהיא מיד איתנו כאן. ריקה רזאל, איזה כיף שאת פה. מה שלומך? איזה כיף להיות פה, גיל. ממש ממש כיף להיות פה. תשמעי, אנחנו יכולים לעשות רק חיים שכאלה על המשפחה. הבנתי שהיית עם אח שלי בצבא, יונתן. והוא לא מזמן התארח פה, ובחנוכה נפגשנו. ואפילו כשהוא התארח פה, את הפתעת אותו. נכון, אני עליתי על הקו, וזו הייתה זכות מאוד גדולה.
אז זה כיף לנו, כיף שאת פה, ובתור, אתם כמו הג'קסונים בעצם, כל משפחת רזאל. קריירה התחילה בגיל מאוד צעיר, המוזיקה לפחות, נכון? נכון, נכון, נכון. התחלנו בגיל, היינו נורא קטנים, זה מצחיק. יהודה, אח שלי היה בן 9, בערך בגודל הזה, ואני לא השתניתי יותר מדי, לא גדלתי יותר מדי, אבל... אנחנו רואים קצת תמונות שלכם, חמודים. אז חמודים. אז כן, התחלנו בגיל מאוד צעיר, הופענו על במות, תוסס, רבקה מיכאלי, כל מיני דברים כאלה מגניבים. נזכר שנייה ברבקה מיכאלי, חייבים לראות את זה. המשפחה המכוננת בירושלים, משפחת רזאל. איזה מדהים, ולא השתנית. בדיוק, לא כמו שאתה לא השתנית, כן, נוסף לי קצת משהו על הראש. כן, שם ראינו כיפה, שם ראינו. אתה יודע שזה מדהים, נכון, זה נראה כאילו זה החדר שלנו, הם עשו סט שלם. עיצבו אותו כמו החדר. עיצבו אותו כמו החדר, זה מדהים, זה היה באולפן בתל אביב. סיבה למסיבה, זאת הייתה התוכנית. סיבה למסיבה, זה היה תוכנית, זה מדהים שעד היום מזהים אותי. משם? כן, זה פסיכי, כי זה היה, תחשוב, אז היה רק, נכון, רשת אחת בארץ, לא היה אינטרנט, לא היה שום דבר, כולם יום שישי ישבו וראו את זה. 100% רייטינג, כאילו. תורף, נכון? תחשוב איזה מציאות מטורפת זה. גם הייתה טלוויזיה אחת, כאילו, בבניין בערך. כולם היו באים, מתרכזים שם וצופים בכם. עד היום צופים בכם, כן, במשפחה. רגע, אז בוא נבין שנייה. קודם כל, לא מזמן, אסור להגיד זה, אבל לא מזמן, הגעת לגיל עגול ומכובד. ואני לא יודע אם יש הרבה נשים עם הספק כמו שלך במדינתנו. לא, יש, אבל ברוך השם. שלוש נכדות, מי היה מאמין? גם אני לא מאמינה. בדיוק אמרתי למישהו, שואלים אותי, איך זה להיות סבתא? אז אני אומרת, הטייטל מטלטל. כאילו, רק לחשוב שאתה סבתא בגיל, הייתי סבתא בגיל 42, וזה היה כזה, נכון, שם אותך במין כזה, רגע, אתה צעיר, אתה זקן, מה אתה, אתה לא מבין מה אתה. אתה בעיקר עם הספק רב. אבל זה מדהים, להיות סבתא זה דבר מטורף. כולם אמרו לי, חכי שתהי סבתא, ולא אמרתי מה בגדיל, אבל זה מדהים. נגיד, לפני איזה שבוע הבן שלי אמר לי, רוצה לקחת את תואר לקנות לנעליים, ואני כזה, כן, ברור, מתי, כאילו, מתי שאתה רוצה. ואני חושבת עצמי, רגע, לפני שבוע, כאילו, אני צריכה לקנות לבן שלי נעליים, ואני כזה, נו, עוד פעם, כאילו, כבר קניתי. אבל הנכד זה... הנכד זה פתאום, כאילו, ממלא אותך באושר. מעיין? וזה תואר. יפה, יפה. איזה יופי. את השמות של כל הילדים את זוכרת? בקושי, זה יוצא אחרי פעם רביעית כזה, מיכל אוהד, כזה, עד שאתה מוצא את השם הנכון. נו, אתם מבינים מה אני מתכוונת. וגם אצלכם במשפחה הגרעינית, מה שנקרא, יש חיבור למוזיקה, כמו במשפחת רזאל המיתולוגית? מאוד, מאוד, מאוד. יש לי, קודם כל, לבת שלי מיכל, שר אותי את הדואט הכל מאהבה, והיא שר איתי תמיד בהופעות. כמעט אמין, שר מדהים. בן שלי אוהד, זה הבן השני, הוא מתעסק במוזיקה, הוא מנגן, הוא מלמד מוזיקה, ממש מתעסק עם זה. הבת שלי, הללי, גם עוד תשמעו עליה, גם זמרת מאוד מאוד מוכשרת. וקליפ חדש את פעימות הלב, אם עשית עם הללי? לא, אז הקליפ החדש, דווקא בת שלי, ענאל, נמצאת שם. היא פחות עדיין נגיעה למוזיקה, אבל זה גם יקרה, זה גם יבוא, אני מאמינה, היא מאוד אוהבת מוזיקה ו... אולי נראה שנייה משהו מהקליפ החדש, פעימות הלב, שיונתן כתב, נכון, והלחין. כן, אז פעימות הלב באמת שיר של יונתן, שאני תמיד מאוד מאוד אהבתי. עוד כשהוא היה צעיר, אולי הכרת אותו אז בצבא כשהוא כתב את השיר. הוא כתב בזמנו. חשבתי שזה שיר שחייב לצאת, חייב לצאת לאור. בוא נשמע כמה פעימות הלב. פעימות הלב מלמדות את העובר על הכאב כל מה שרצה לומר, בישון אדם, אדם. תאימה קטנה, תמשיכו לצפות בבית, נכון? מזה תואר שם? אז זאת שובי דווקא. שובי. הילדה השנייה של הבן שלי אוהד. אז ממשיכים ליצור ביחד במשפחה, נכון? עכשיו. כן, אז אנחנו כותבים הרבה, מופיעים הרבה ביחד, ומה? זה כאילו לא משהו ש... עשית תקופה. התקופה נתת לו קצת מנוח, נכון? עשית, התעסקת בכלל בדברים אחרים, בעסקים, בנדלן, יש את חייל. נכון. עשית המון דברים אחרים. אז זהו, התחתנתי בגיל 20, עוד הייתי בצבא אז, וישר ילדים, עניינים, והיה לי, אתה יודע, זה בא כזה אחד אחרי השני, וישר חשבתי, מה אני אתפרנס? ושמתי את המוזיקה, זה לא...
אתה יודע, אז אמרתי, אוקיי, אני אלך לנדלן. נדלן זה באמת משהו שגם קצת גדלנו בו. אבא שלי השקיע בנדלן בנחלאות. בזכות זה כולנו גרים גם ב... ברוך השם. ברוך השם. יש נחלה בנחלאות. ברוך השם, יש נחלה בנחלאות. וזה היה קצת גם בלקסיקון שלנו. תמיד דיבר איתנו מה כדאי לקנות. אבא שלי נורא שיתף אותנו בעסקים. היה שואל אותנו מה אתם אומרים, מסביר לנו, מלמד אותנו. בכלל, הנושא של החינוך אצלו היה משהו מאוד מאוד hands-on, מאוד שם, מאוד מאוד אינטנסיבי. אבל החיידק, החיידק חזר... ואז באמת ככה לקראת גיל 40, 40 אתם יודעים, יש משבר גיל 40, וזה, דיברנו לפני זה על השפה העברית, ושמשבר זה מלשון המקום שאישה יולדת בו, אתה יודע את זה? שאיפה שאישה יולדת זה נקרא משבר. וזהו. פרשת השבוע, יוסף הצדיק, הוא נקרא המשביר. הוא נתן לכולם... המבשר, גם, נכון. הוא נתן לכולם, לכל המצרים, הוא לא שמר לעצמו, נתן לכולם, בשעת המצוקה והדחק, היה להם איפה לאכול, אז המשבר הזה הוא גם טוב, נכון? נכון, אז זהו, אז מתוך המשבר, מתוך איזשהו מקום שאתה כזה... נכון, יש גיל כזה, אתה עוד לא הגעת לגיל, אבל לא נראה על והכל. יש לך עוד 10 שנים. אבל... אני כבר בפנסיה, עוד רגע, כן? מקום כזה שאתה קולט, רגע, אם אני רוצה משהו, ותמיד, כמו שדיברנו קודם גם, שיש את ההרגשה הזו שאתה צריך להביא משהו שלך לעולם הזה. נכון, להיות צינור. ואיזושהי מתנה שאתה קיבלת, ואתה מרגיש שאתה רוצה להעביר אותו הלאה. ונדלן ועסקים זה דבר, אין מה לעשות, צריך גם להתפרנס, אבל... אבל המוזיקה... זה השליחות. ככה אני מרגישה. אז חזרת לדבר הזה, ואת עושה גם דברים טובים. ויש לנו הפתעה קטנה בשבילך על הקו. מה? שקשורה בדברים הטובים הרבים שאת עושה, וזה משהו קטן וצנוע. יש לנו נמצא או נמצאת איתנו מישהי על הקו, או מישהו שאת צריכה לזהות את קולה. מישהי שאת מכירה וקרובה לליבך, או מישהו. לילה טוב מאוד לקול הבא. לילה טוב. יצא לי כזה יותר מדי, לילה טוב, לילה טוב. כן? איך את מרגישה הלילה? אני מרגישה מצוין. לאה שבת. במשך כל היום. כבר זיהו אותך לאה שבת היקרה, איזה כיף לראותך. מה שלומך? איזה מתוקה. ממש טוב, ממש ממש טוב, תודה לאל, מצוין. איזה קטע. מתגעגעת אלייך כבר, מתגעגעת אלייך כבר, אני באה אלייך שוב. גם מיוחדת. יאו, לאה, קודם כל טוב לראות אותך, טוב שאת פה, אנחנו שמחים גם שהכי חי יקר בבריאות כמובן, תמסרי לו חיבוק קודם כל. שתי מטר, אבל חיבוק ב... נכון, והתכנסנו פה באמת, לאור הכירותך עם אריקה, אנחנו שמחים שעלית לספר לנו משהו טוב מ... פועלה או מההיכרות שלכם. תראה, לא מכירה אותה הרבה זמן. אוקיי. אני לא מכירה את ריקה הרבה זמן, אבל ממה שפגשתי אותה, נדלקתי עליה לגמרי, והיא נראית לי אחלה בן אדם, מדליקה ונועזת ואמיצה. איזה נסיבות, באיזה נסיבות ככה נפגשתן? זה, פגשתי את ריקה אולי פעמיים, זאת אומרת, פעם כן, אולי יותר מזה אפילו, אבל פעמיים שאני זוכרת בולטות הם כשהייתה איזושהי הופעה שעשיתי עם עוד חברות וריקה הייתה בקהל והייתה מגניבה לגמרי ודיברנו קצת וזה היה מדליק. והפעם השנייה הייתה כשריקה באה אליי הביתה וצילמנו שירי שבת. עכשיו אתה יודע, היא באה מירושלים. עם כל הילדים ועם כל הנכדים וזה, היא מגיעה בירושלים. לא באתי עם הילדים והנכדים. טוב, בינתיים אנחנו... זה נספר לך בינתיים. נספר לנו על ההיכרות המיוחדת עם האישה המדהימה הזאת. ממש, ממש. פשוט כולה טוב לב אחד גדול. אישה מדהימה ומצחיקה נורא, והיה נורא נורא כיף לבוא אליה. התחלתי מין פרויקט שנקרא זמירות לשבת, או האמת שאני מחפשת עדיין שם, אם יש לך רעיון, גיל. נחשוב על זה, לא ידענו. הרעיון זה להביא למודעות הנושא של שירה בשבת. אצלי בבית, אצלנו במשפחת רזאל, שהייתי יותר קטנה, זה היה משהו מאוד מאוד בולט. היינו שרים מלא סביב השולחן, ובהרמוניות וקולות, וזה משהו מאוד מאוד כיף. והאמת שאצלי במשפחה, גם ברוך השם, כשהייתי קטנה, דאגתי, וואי, מה יהיה במשפחה שלי? כאילו, איך זה יקרה גם אצלי? ואיכשהו, הילדים שלי שרים מדהים, וגם בעלי, ואנחנו שרים ביחד בקולות, ו...
אפילו פעם אחת מישהי חשבה שזה, זה, מה, מה יש פה דיסק, כאילו, בשבת, ו... אז בא לבדוק ש... בא לבדוק שנה. זה... אז זהו, ובכלל העניין הזה של השיר, ובתור משפחה דתית, הניגון. יהודית, הניגון, הדבר הזה הוא... אני חושב משהו שהוא בסך הכל משפיע מאוד מאוד טוב, בטח בתקופה שלנו שהיום, הילדים הסמארטפונים ורק מחפשים. אז תשמעי, אז הבנו קצת מה קורה במשפחה, אבל בואו נראה את הנפשות הפועלות, זה משהו קצר. ערב טוב מאוד גיל, וערב טוב גם לאימוש. כיף גדול לנו שזכינו ככה אחרי החתונה להישאר פה באזור. באמת, כולם יודעים שמשפחת רזל זה הדבר הכי חשוב, זה המשפחה. וגם אצל אימוש באמת, איזה כיף לגור לידך וליד אבא כמובן. אמא ממש מצחיקה ותמיד כלילה, עם כלילות כזאת, תמיד חשוב לה שנהנה בחיים. זהו, זה ממש כיף לעשות את הצחוקים. אמא, תודה רבה שאת האמא הכי מדהימה בעולם. תשמעי, אמא, זה ממש חיים שכאלה נהיה פה למשפחת רזל, אבל נורא, אמרנו נראה דגימה קטנה מהמעשים הטובים, אז לאה ככה לצערנו התפלקה לנו מהשידור בגלל עניינים טכניים, אמרנו לפחות תראה, עוד דברים טובים במשפחה. וואו, באמת חיממתם את ליבי. שזה רק נציגות, כי סך הכל כמה יש לנו? יש לי 8 ילדים, אז חסרים פה כמה, חסרים 5, אבל... איזה כיף, איזה כיף לראות אותם. שאלה שמסקרנת אותי, ככה בכל זאת אתם ארבעה אחים ככה יוצרים, מוזיקאים מאוד אמביציוזיים, מאוד יצירתיים. כן. אמנם את הבת היחידה שם, הכוח הזה. יש קנאה לפעמים בין אחים? אפרופו פרשת שבוע, אנחנו יודעים, יוסף, אחיו, היו עניינים. כן, בדיוק דיברנו על זה באמת. אז קודם כל, בדיוק אבא שלי העלה את זה כנושא, לדבר עליו בשבת שעברה באמת. ובאמת גם שיבח, כאילו, אותנו, או גם את אהרון, או שאנחנו, כאילו, יש דבר כזה שנקרא קנאה, אבל אתה צריך לדעת איך לתעל אותה, איך להתמודד איתה. האמת שאני, נראה לי, בגלל שאני בת, אז זה קצת אחרת. כאילו, נראה לי שאם היה לי אחות, שהייתה גם זמרת, נראה לי שזה היה לי יותר קשה, באמת. אבל בגלל שאני בת, ואבא שלי תמיד, טוב, את בת, את בת, כאילו, אז זה גם לבל אחר, זה אחרת. כאילו, יש אותי ואת אחים שלי. זה קנאת סופרים יותר, זה פחות, נכון? אז נראה לי, כאילו, אני תמיד באמת בתור, עוד לפני שחזרתי למוזיקה, אז כן, הייתי הולכת להופעות שלהם, וכן תמיד, אתה יודע, את התחושה, אוף, אני רוצה גם להיות להופיע, אני גם רוצה לצאת עם המוזיקה שלי, ושזה באמת כמו שאתה אומר, קנאת סופרים, כאילו, אני הכי מטורפת על אחים שלי, הכי גרופית שלהם, מעריצה אותם, משתדלת לבוא להופעות שלהם ולהיות שם בשבילם תמיד. ועכשיו חזרת ככה לבמה, אבל גם בין לבין בזמן הקורונה, ואז את גם עושה דברים אחרים קצת, נכון? אז זהו, אז מאז הקורונה, לפני הקורונה, באמת בשלוש שנים האחרונות אני משקיעה בעיקר את הזמן שלי באמת במוזיקה, בהופעות, הופעות לנשים, בכל מקום שרק אפשר, אני כל כך אוהבת להופיע ואת הבמה ו... והיא משמשת אותך גם בסיורים שאתה עושה, נכון, לאנשים? אז זהו, אז לאחרונה התחלתי באמת נושא של סיור בנחלאות, סיור מוזיקלי בנחלאות, שנחלאות והשוק זה המקום הכי חם, עכשיו נראה לי במדינה, שזה נורא כיף בשוק, יש וייב כזה נורא, נורא מדהים, ואוכל טוב, כל מיני סגנונות. עירייה פיזרה גם לאחרונה כיסאות שאפשר כן. לשבת, ככה בריחוק מותר, מה שנקרא. בדיוק. ואז מגיעים, עשיתי עכשיו סיור למשל בחנוכה, והיה מדהים, עשיתי כמה סיורים בחנוכה. סיור חנוכיות, והתחלנו בשוק, ושכנו לחנוכיה של אהרון, חנוכיה של יהודה, ואז חנוכיה שלי, ושרנו המון. אם את עושה גם לילדים ולנכדים, אז כל העיר כבר יהיה חנוכיה שלכם. וגם הבית פתוח לשיעורים בימי שני, נכון? שיעור קבוע? נכון, בימי שני אני עכשיו מעבירה שיעור במין מקהלה כזו לנשים, נורא כיף תמיד. נשים תמיד אמרו לי שמוזיקה עושה להם כל כך טוב, כל כך רוצים לשיר, ושאני מפתח מקום, אז... אז אם מדברים על שיעורים, שיעורים שנותנים אצלך, או... הנה, מישהי יקרה מאוד, שרצתה להגיד לך כמה מילים, בבקשה, הרבנית. ערב טוב, גיל. אז יש כאן אומנית שהיא לחלוטין לא מזן האומניות המיוסרות. יש לה טונות של חוש הומור, עליזות, שמחת חיים, יודעת לצחוק גם על עצמה, שזה הקטע שמחבר אותה מיד לכל מי שמקשיבה לה. אבל היות שאני רבנית נכבדה, אז אני צריכה להגיד גם משהו רבניתי. האישה הזו, ריקה רזאל, השכילה להפוך
את הברכה שלא עשני אישה לברכה שעשני כרצונו. זאת אומרת, גם אם היא הגיעה ממקום לעומתי של למה גברים שרים ואישה לא יכולה לשיר, נדמה לי שהיא כבר מזמן לא במקום הזה. והיא מרגישה את הריצה שקוראים לה שעשני כרצונו, והיא פשוט במסלול מדהים משלה, לא לעומתי, לשום כיוון, ומרגישים את זה. הנוכחות הבימתית שלה פשוט כובשת, היא עושה לנו טוב, היא מנחמת, היא מקסימה, ואני נורא נורא גאה בה. איזה מדהימה, רבנית, אני משוגעת עליה. רבנית ימימה גם, תודה רבה רבה מקרב לב על הברכה הזאת. ממש, וואי, איזה מרגש, איזה כיף, אני בשוק, לא ידעתי שאני באה לכל דבר היפה הזה והטוב. וכן, וגם לכל דבר כיף יש קצת סוף. אז אנחנו... זהו? נפרדים? כאילו, אנחנו נפרדים, תישארי איתנו באולפן, אנחנו רק יוצאים לפרסומות, נחזור, אני אשאל אותך משהו קצר מאוד, ונמשיך. אז תישארי, כי אנחנו רוצים שתישארי, אז המצאתי משהו ש... מיד אחרינו, אחרי הפרסומות, יהיה איתנו כאן נויה מנדל, עם סטנדאפ צחוקים, וגם ריקה עוד פה, אז אל תלכו לשום מקום, מיד. חזרתם, לאן יש לכם ללכת, בחיית. נויה מנדל כבר איתנו, אבל לפני זה הבטחתי משהו לריקה, שהיא פה שנייה אחת, תכף נמשיך עם הצחוק וההומור. תשובה במילה, וואו. לכל שאלה. וואו. קל, מה הזיכרון הראשון שלך מהילדות? אבא שלי מכריח אותי לנגן על הפסנתר. מילה אחת. פסנתר, אבא? פסנתר. פסנתר, אוקיי. איך משלבים בין קריירה לניהול למשפחה כל כך גדולה? תכנון. טוב, מה לעולם לא תעשי על במה? אתפשט. אוקיי. למה את מתגעגעת? לאחים שלי. מה סוד חיי נישואים מוצלחים עם כל כך הרבה ילדים ונכדים שומרים? תקשורת. טוב. מה את רוצה שילדייך ילמדו ממך? כולם דיברו על הומור וצחוק. כיף. כיף, יפה. מה את רוצה שלא ילמדו? וואו, כל כך הרבה. תלחש, אוקיי. תלחש. איזו עצה היא נותנת לראש הממשלה? להקשיב לעצמו, להיות חזק, להקשיב לעצמו, לעשות מה שצריך לעשות. אנחנו צריכים פה מישהו עם מה שנקרא. אוקיי, הבנו. זה כל המילים האלה גמרו לנו את כל השאלות הבאות. אז תודה, תודה שהיית איתנו רקע את פה עוד איתנו. אנחנו עכשיו רוצים לשמוע מנויה מה קורה. וברכה, וברכה. מה קורה, וברכה, מה שלומך? אתה לא הולך לעשות לי בוחן פתע כמו שעשית לה. לא, שאין לי מה להגיד לביבי, יש לי מה להגיד, שלא תחשב בו. אני רציתי להגיד לך שהיום זה היום הקצר ביותר בשנה, זה הכל, אז כאילו, סתם, אמירה, אז אין לנו הרבה זמן. למה הוא מלחיץ? מה זה היום הכי קצר בשנה? אני משתגעת. למה מקצרים ימים? לא יודע, לא יודע. למה מקצרים גם ככה? שיהיה לילה יותר ארוך. שיהיה לילה יותר ארוך, אם יש מה לעשות בלילה. אנחנו פה, סופים מח, בוודאי. נכון. אני לא אוהבת שמקצרים ימים. אני רוצה להגיד לך, זה מקצר לי את החיים. אני לא, אני, התחושה הזאת שמקצרים אותי, זה כמו קצר, אתה מבין אותי? ברור. וזה לא שהמלאכה לא מרובה. זה לא שהמלאכה לא מרובה. זה אותו דבר, פשוט בפחות זמן. נכון. זאת התחושה שלי. אפילו קפה, אתה יודע מה, היום נגמר. קפה לא שתיתי, קפה לא שתיתי. מרוב אני בכלל... הנסיעה, הפקקים, הפקקים. אני רוצה גם להגיד... אני רוצה גם להגיד את קפה. אני לא יודעת איך אצלך, רגע, שתהיה בריאים. שמעתי שיש לך לא מעט ילדים שיהיו בריאים, ראינו חלק. פשוט, קפה. למשל, אני אומרת, בא לי קפה. אז מה אני עושה לקדם את הנושא? אני הולך לקומקום, לוחץ לכפתור, שירתח המים. עכשיו, עד שירתח המים. אני אחכה למה? לקפה, למים, לא באמת. כניסות, עניינים. למה לך? מה? זה אוטובוס, למה שאני אחכה? אני תוך כדי נמצא הכל. ישר, אני לוחזת כפתור וישר. מעבירה סמוטות בדקה, מבשלת, מטאטה, מפליקה לאיזה ילד שבא לי לא טוב. הכל תוך כדי, ואחרי שעתיים. אני נזכרת, אני אומרת, היה קפה, לא היה קפה, זה מטריד אותי. חוזרים לקומקום, כז, לוחזת עוד פעם. עכשיו, זה עושה כז. זה שונה לגמרי, זה שונה לגמרי. גרוני. בראש מילה. עוד גרונית. כן, ראיתי את המילאל ולא מילרע. נכון. אז מה אני רוצה להגיד? יום אחד, חייבת שתף אתכם אם אני כבר פה, יום אחד ראיתי את בעלי, אני זוכרת בימים עברו, עומד ליד השיש, לא זז. יום אחד ככה עומד ניצה. חשבתי צפירה.
אני אומרת לו, מה? הוא אומר לי, מחכה שירתחו המים. ואז הבנתי משהו גאוני על גברים, את מבינה, הם בממתינה, הם יודעים להיות בממתינה. זה בדיוק מישהו אמר לי משהו מצחיק. מה אני עושה עכשיו? אני ממתין. אני רואה. הקפה לחצתי ואני מחכה פה. לא, אנחנו שתי נשים, אתה לא תוכל להשחיל מילה. אבל ראיתי משהו מצחיק, אם אפשר שמישהו כתב, שהוא לא מבין למה בודקים חום לגברים בכניסה לסופר. הרי גבר עם חום לא יוצא מהמיטה. כאילו, מה זה קשור? סטגניסט. חוץ מ... אח שלי אהרון קורא לזה ספת. לא שפת, ספת. ממהבין לשבת על הספה. יש בזה, אבל הקורסה הכי מסוכנת בבית, ואל תכניסו אותו. אל תכניסו, זה הקורסה. עוד פעם שהטלוויזיה עם המקל הזה, שהם היו מרימים את המנואלה, הופה! ואתה צועק, בוא רגע, איך? איך? לרופא שיניים, הוא בא מלמעלה. מה? אין גם דרך חזרה. כאילו, הוא יכל לשכב, לצעוק לילדים, שמישהו ירים את המקל בחזור. כאילו, זו הייתה תקופה לא פשוטה. לא היה מה לראות בטלוויזיה. היום יש כאלה תוכניות. אז אתה אומר, שים שב מול. זה הקטע שפעם לא היה מה לראות בטלוויזיה, והיינו שים שעות מול הטלוויזיה, כי לא היה מה לראות בשום מקום. והיום יש כל כך הרבה מה לראות, שאתה אומר, מה לראות קודם. אתה מבין מה אני אומרת? אתה מבין? ברור. זה היה תחכום. בכל אופן, אני שמעתי, גיל, אם אפשר לראיין קצת אותך, אם אני כבר פה. כן, יש לנו ממש שאלה אחת, את יכולה לשאול. אתה היית בנופש. וזה לא מפריע לנו, אנחנו מפרגנות. אוקיי, עד כאן תוכניתנו להיום. אנחנו נמשיך לדבר מיד אחרי, כי צועקים לי באוזן, זה לא בגלל שאני לא רוצה לספר על חופשתי. אז באמת תודה שהייתם, תודה, נויה היקרה, תמשיכי להצחיק אותנו ואת עם ישראל, וריקה, תמשיכי ליצור ולעשות דברים טובים, לסייר, לשיר, לנגן, כל הדברים הטובים. דש בבית גם. שאלה, תהיו איתנו מחר, יש מה להפתעות. כדאי לכם להיות פה, יהיה פה דברים שלא רואים בשום מקום אחר. לילה טוב מאוד, תהיו טובים, אבל אם תהיו טובים מאוד, יהיה טוב מאוד הרבה יותר.